בשם הגאון הגדול הרב אלה לופיאן, בעל הלב אליהו, במעמדו ובראייתו הנפלאה של אברהם אבינו. כידוע, אברהם אבינו גדל בבית עובדי עבודה זרה, וזה לא פשוט. החשוב בכל דבר בחיים שלנו, החשוב בכל דבר בחיים שלנו, צריך לדעת קודם כל שהילדים לא יראו דבר שהוא לא טוב. לא יראו דבר שהוא לא טוב. ילד שרואה דבר לא טוב, דוגמה, תמונה לא צנועה, תמונה שלילית, מריבה לא בריאה, ועוד כהנה וכהנה, הרי שבעצם זה משפיע על הנפש שלו. איך אמר פעם אחד מגדולי ישראל, נקבלו מזה רבי יעקב גלינסקי, זכר צדיק לברכה, הוא התבטא ואמר, ילד רואה תמונה שלילית, הפיתוח יבוא אחר כך. היום זה הצילום, לפעמים הפיתוח יכול לעבור 20 שנה אחר כך. מספיק שילד רואה מריבה בבית בין אמא לאבא בקטסטרופה, שלא נדבר על מכות, הרמות ידיים שילדים רואים, אחר כך, מחר מחרתיים זה יכול לצוף לו במוח שלו. הרי היום הרבה ילדים סובלים ממה שהם ראו כשהיו ילדים קטנים. הרבה נערים גדלים ממחזות אשר הם ראו בקטנותם ובצעירותם. אז יש דברים שהילד הקטן רואה, זה לא מש מזיכרונו, כל ימי חייו זה מלווה אותו. ויש מושג שצצים מחשבות לאדם, כמו לדוגמה בפרשת כי תצא כתוב, וראית בשהייה. תורה מדגישה על ראייה עצמה. הראייה, המראה החיובי, הוא מראה טוב. המראה השלילי הוא רע. אדם רואה תלמידי חכמים, מקבל השפעות טובות. אדם רואה גדולי ישראל, מקבל השפעות טובות. אדם רואה דבר רוחני, טוב, מקבל השפעה טובה על הנפש. זה מלווה אותו גם. גם אם הוא חושב שזהו, היום הוא ראה, ומחר הוא שכח, זו תמונה שיכולה לבצבץ אצלו עוד 50 שנה, עוד 30 שנה, עוד 20 שנה, עוד 10 שנים, ועוד 5 שנים, ועוד שנה במוחים שלו. וכמה זה עושה טוב שהתמונה יורדת. מה, לפעמים בן אדם לא נזכר בדברים לא טובים? הרבה אנשים נזכרים בדברים לא טובים. אברהם אבינו, אתם מתארים לעצמכם? מאיפה הגיע אברהם אבינו? כמה פעם אחד מגדולי ישראל? לא כל מה שנוצץ זהב. היום אנחנו מקשרים את העינו יהודי למי? הופכים אותו ברגע שהוא מתגייר ומטבילים אותו, אומרים לו מיד, חביבי, אתה היום הופך להיות קשור, בן אברהם אבינו עליו השלום. ואותו אברהם, איפה הוא ראה? מה הוא ראה? תרח אבי אברהם, ראה עבודה זרה. רק הוא ראה עבודה זרה. עוד אם היה לאבא שלו בסטה של אבטיחים, ואברהם אבינו היה מוכר אבטיחים, הייתי אומר, טוב, בסדר, יש משהו בדבר. אבל איפה לקחת אותו תרח? אמר לו, חביבי, כשאני לא בעבודה, אתה מוכר עבודה זרה. אברהם אבינו שהיה בא לקנות עבודה זרה, היא אומר להם, רבותיי, מה אתם עושים? מה אתם עושים? מה קורה פה? תרח היה רואה שהקופה ריקה. ביום שאברהם אבינו נמצא בעסק, אין קופה. אין כלום, אין הכנסות. למה? כל מי שהיה בא לקנות עבודה זרה, אברהם אבינו היה אומר להם, תגיד לי, בן כמה אתה? היה אומר לו, אני בן 20. אתה יודע, הפסל הזה, מתי בראנו אותו? לפני שעתיים. אתה רוצה להשתחוות אחד בן 20 לאחד שנברא לפני שעתיים? איפה ההיגיון שלכם? איך אברהם אבינו היה מרחיק את כולם? מה הוא ראה אברהם אבינו? פלא עצום. עד כדי כך שאברהם נפרד מכולם, יפרד נא מעליי, עם הימין והשמאלה, ועם השמאל והימינה, אני לא רוצה שום דבר אחר, אצלי אין ימינה ושמאלה. היום בן אדם שהוא דובר אמת בבבו והולך בישרות, אומר, אני, אצלי אין ימינה ושמאלה, אני ישר, כן? לא יודע מה זה ימינה ושמאלה. לא מכיר הנתחכים, ובלבולים ודברים כאלה. אברהם אבינו, לולא העוצמה שלו הגדולה, הוא היה יכול חס ושלום להיגרר אחרי מה שהוא ראה בקטנותו, אבל אברהם אבינו לא נתן לעצמו לראות את הדברים השליליים. זה אומר בעל הלב אליהו. ולכן אנחנו כהורים, כמחנכים, ומי שרוצה לחנך את הילדים שלו בצורה טובה, לפעמים לצערי הרב רואים זוגות בחוץ. נוהגים שלא בצניעות. אחד מתקרב לשני, אין בעיה, את מתה עליו, הוא מת עליך. תקחי בחשבון
שעובר ילד בגיל 7-8 ורואה אתכם שלא בצניעות. הזוג הזה לא אכפת לו מי רואה אותו. עכשיו אכפת לו מורכז אחד בשני. עזבו שמחר מחרתיים יריבו ויקללו אחד את השני. על זה אני לא מדבר. אבל תיקחו בחשבון, ילד רואה אתכם. התמונה הזאת שהוא רואה אתכם שלא בצניעות, כמה זה משפיע עליו לרע. ואתם עתידים לתן דין וחשבון על הראייה הזאת. זאת אומרת, כשאדם נוהג שלא בצניעות, כלפי חוץ, גם רואים אותו אנשים, והוא מעורר חס ושלום, אנשים אחרים שיראו את הדבר השלילי שלהם, וזה משפיע רעה על הסביבה עצמה. זה משפיע לרעה על הסביבה עצמה. לפעמים אישה עולה מחוף הים, אז אין בעיה, לצערי הרב. היית בחוף הים מעורב. אז היית, בוא נניח, בחוף הים. השם יחזיר אותך מתשובה. את עולה עם בגד ים מהחוף לבית שלך. את לא עושה בחשבון שילד בגיל 10 יכול לראות אותך, כמה שזה יכול להשפיע על הנפש שלו. הרי עכשיו קראנו בפרשיות האחרונות, כי יצר לב האדם רע מנעוריו. יצר לב האדם לא רק שהוא בגיל 50, שבגיל 50 הוא מכיר כבר את כל הבלבולים של העולם ואת כל התכסיסים של היצרה. כי יצר לב האדם רע ממתי? מנעוריו. ילד קטן רואה דבר שלילי. אתם תארים לצלכם, יבואו איזה אחד, לא, צריך שהוא יראה, הוא צריך ללמוד. אתה גומר עליו, מחר הוא יכול להיות מורכז בלימוד, מחר הוא יכול להיות מורכז בלהתפלל, מה שהוא ראה השם ישמור ויציל, מכין, משביט לו את הנפש ואת הריכוז ואת הנשמה שלו. ואת זה הרבה אנשים לא הבינו מה אמרו לך. זה היה אומר רבי לוי יצחק מברדיצ'וב שוב. ראשי תיבות של סמך עין, פי, צדיק, אומר רבי לוי יצחק, מי שרוצה להיות צדיק בעולם הזה, בסדר האלפבית הוסמכו האותיות, סמך עין, פי, צדיק, אחרי סמך ואות עין, סמך, מי שסוגר את העין ואת הפה, יהיה צדיק. אומר הרב, סמך עין, פי, צדיק, סוגר עיניים, יהיה צדיק. לא סוגר עיניים, הוא לא יוכל להיות צדיק. מי שסוגר את העיניים ואת הפה שלו, הוא יוכל להיות צדיק. אומר רבנו הארי הקדוש, כסף וכעס זה אותם אותיות כמעט. בכסף יש כף, בכעס יש כף. בכסף יש סמך, בכעס יש סמך. ההבדל בין הכסף לבין הכעס זה העין והפה. הרבה אנשים עושים סגולות לפרנסה, תשמור על העיניים שלך, תשמור על הפה שלך, הברכה תשרה עליך, הברכה תחול עליך. הייתי בשם גדול המקובלים בדור האחרון, רבי שאול דואק הכהן, כשהיו באים אליו אנשים לברכות, הרב היה אומר להם את המשפט הבא, אתם שומרים על העיניים או לא שומרים על העיניים? אמרו לו הרב, מה זה קשור לרפואה? מה זה קשור להיות בריא? מה הקשר לרפואה עצמה? היה אומר להם רבי שאול דוק הכהן את המשפט הבא רבותיי. מי ששומר על העיניים, יתרפא בכל המחלות שיש בעולם. מי שבא לפניו איזה מראה, שהוא לא יכול לא להסתכל עליו. ובכל זאת באותו רגע, הוא מוריד את העיניים שלו, כמו שאומר הפסוק, מלך ביופיו תחזן עיניך. באותו רגע שהוא הוריד את העיניים שלו ולא הסתכל ולא נהנה מאותו מראה, אומר הרב, תבקש רפואה למי שאתה רוצה, בדוק ומנוסה שכך יהיה. הוא מעשה שהיה ביהודי יקר, שהבת שלו בעוונות הרבים נפלה למשכב, וסל התרופה לא היה מופיע כלל והיה קשה להשיג אותו. גם מבחינת הכסף וגם זה לא הופיע בהרבה בתי מרקחת. וכשהוא שמע את הדבר הזה, ונזדמן לפניו מראה אסור, הוא התגבר על עצמו ולא ראה, ואמר באותו רגע, זה שלא ראיתי ולא נהניתי, והתגברתי על עצמי, יהי רצון שזה יהיה לרפואת ביתי. אשתו אחר כך התקשרה אליו, אמרה לו, אל תלך לחפש את התרופה, לא יודעים מה קרה, הבת שלך כבר בשעה האחרונה משתפרת מרגע לרגע. זה פלא עצום עבודה. אתם לא יכולים לתאר לעצמכם מה זה כוח של העיניים. אתם לא יכולים לתאר לעצמכם מה זה כוח של הפה. אם כל הזמן מדברים על שמירת העיניים, אין הכוונה לעין הרע. הכוונה לשמור על קדושת העיניים.
לשמור על קדושת הפה. וזה עשה אברהם אבינו. אברהם אבינו גדל במקום שקשה לשמור על הדברים האלה, ועם כל זה שמר ועמד על עצמו מכל משמר, וזכה ויצא אברהם אבינו דווקא מהמקום הכי נמוך, מהמקום הכי שפל, מהמקום הכי ירוד. אבי האומה הישראלית צמח משם בזכות דבר אחד, העיניים, הפה וקדושת האיברים. השם יזכנו להתרומם ולהתחזק ולהתעדר בקדושה ובטהרה. ברוך ה' לעולם. אמן ואמן. קדיש על ישראל וכבוד.